חיים של אבא. אור יהודה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אור יהודה, קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שבאתם לשיעור שלי. ככה לראות אתכם בהמוניכם זה משמח את הלב. אני פה בעזרת השם כמעט כל חודש ולא פעם אחת בחודש יותר מזה, בזכות אנשים טובים. שמזמינים אותנו לשיעורים ודואגים שתמיד נמשיך עם פעולה שהיא הכי אהובה בשמיים, זיכוי הרבים. ובאמת הערב הזה סטס וכל החברים והאוהבים והמכרים ארגנו את השיעור הזה. בדרך כלל השיעורים כאן הם לא מצולמים, והיום מורן גרקין, אקסלוסיב, טיפוח וכדומה, הצדיקה הזו, הוסיפה לנו לשיעור הזה כדי שיהיה גם מצולם, ובעזרת השם ייהנו ממנו לא רק המאות אנשים שכאן, אלא גם עוד אלפים על אלפים בבית, בשיעורים המלאים, בסרטונים, בשורטים, בתקצירים וכדומה. אז זה קודם כל מהכרת הטוב לכם שהגעתם, להם שהזמינו, תרמו, תמכו ועשו. אז זה קודם כל ראשית תודה רבה ממני. שנית, על מה אני אדבר איתכם היום? כל מי שמכיר את השיעורים פה באור יהודה יודע, תמיד יש פה ממתקים. ואחרי זה אני גם הוציא את זה החוצה למקומות אחרים מצולמים. היום פה הכנתי שיעור שהוא יהיה בנוי על לא נושא אחד, אלא שני נושאים. והנושא הוא, אני רוצה לדבר מעט על עניין התשובה. מה זה המושג הזה תשובה? מה זה לחזור בתשובה? למה צריך לחזור בתשובה? מי צריך לחזור בתשובה? מי רוצה שנחזור בתשובה? למה לחזור בתשובה? מה זה המילה הזאת, הקשה הזאת? מה, גם אתה חוזר בתשובה? או שלא, הוא מחזיר בתשובה. לא, אני לא אוהב ללכת אליו כי הוא יחזיר אותי בתשובה. אני מעדיף להתקרב. אני אוהב את אלה שלא. מיהו. לא משנה. אז אני מודיע כבר עם ועדה. בשיעורים שלי אני מדבר על הרבה על מוסר, והמטרה היא לחזור בתשובה, אני לא מתבייש. ותכף אני אסביר גם מה זה לחזור בתשובה, ואם זה מבעיל פה מישהו, זה הדבר האחרון שצריך להיבהל ממנו, והראשון להתקרב אליו ולרצות אותו. אז בשיעור הזה אני קצת אסביר על מי צריך לחזור בתשובה, מה הדרגה של התשובות, מי זה בעל תשובה, מי רוצה שנחזור בתשובה, למה לחזור בתשובה, והאם תשובה זה רק לעולם הבא? לא לעולם הזה? אענה על זה בשליש שיעור מתוך השיעור השלם שלי. בשני שלישים הבאים שלי, אני אדבר על אחד המעלות הכי גבוהות בעולם שלנו, בתורה שלנו, שבעצם זה לא רק מעלה, זה גם כוח עצום, זה יום עצום, זה דבר ענק, שבעזרת השם, בעזרת השם, אנחנו נדבר על היום הכי מתוק בשבוע, על היום הכי קדוש של העם היהודי, על היום הזה שאנשים שלא שומרים עליו, הוא לא שומר עליהם, על היום הזה שמישהו לא שומר אותו, אז איך ישמרו עליו? ובעצם הוא מאבד את הכוח הכי גדול בעולם, שזה השבת. נדבר על זה גם בשיעור שלנו, שיעור מתוק. אני מאמין שיהיה לנו מתוק מדבש. למי שיהיה פה שאלות, אני אתן אחרי השיעור שלי לשאול. אז תשובה. מה זה לחזור בתשובה? מה זה המושג לשוב בחזרה? מה זה הדבר הזה בכלל תשובה? אז תשובה זה לא מילה גסה, זו מילה פשוטה. התשובה זה ראשי המילים, השורש המילים של תשובה זה תשב. הכוונה תשוב, תחזור. מאיפה אני צריך לחזור? אדם שנולד צדיק גמור ולא עשה עבירות. עבירות, רגע, מה זה עבירות? עבירות, שורש המילה עבירות זה עבר, זה עובר, זה מעבר. זאת אומרת, צדיק גמור, אחד שלעולם לא עבר מעבר, לא עבר עבירות. לדוגמה, הרב קנייבסקי,
גדל הקודש קודשים הרב יעקב קניבסקי, הסטייפלר, האבא. הרב חיים הבן לא יודע מה זה עבירה, לא יודע מה זה להתמודד עם כל מיני אייפונים, הוא לא ידע. הוא גדל בבית של צדיקים, הוא גדל להיות צדיק, הוא גדל למוסר ערכים, תורה ודרך ארץ, ואותו הרב קניבסקי נקרא צדיק גמור. הוא לא צריך לחזור בתשובה. הוא לא עבר עבירה כדי לחזור. הוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא כדי לשוב. שאני אומר לך, נו, מתי אתה חוזר? מה זה אומר? שאתה בבית או יצאת? יצאת. אם אני אומר לך, נו, אתה חוזר בך? סימן שמה אני רוצה שתבין, טעית או לא? טעית. כל המושגים של תחזור בך, אתה חוזר, נו, תחזור, אני מחכה שתחזור, זה מסיבה אחת, כי אתה הלכת. אנחנו הלכנו מהשם. כל עבירה שאנחנו עושים זה עוזבים את השם. כל עבירה שאנחנו פוגמים ואנחנו עושים פגם, זה נקרא עוברי עבירה. כשאתה עובר עבירה, אתה עובר מהשם. השם הוא קודש, השם הוא טהור, התורה היא קודש. התורה הקדושה, המצוות זה קודש קודשים. אם אתה עובר עליהם, סימן שאתה עברת מהם. אתה לא שייך אליהם, אתה עזבת אותם. כשאתה עוזב אותם, איך אתה חוזר? אתה חוזר לשמור אותם. אם אתה חוזר לשמור אותם, זה נקרא חוזר בתשובה. המושג של חוזר בתשובה זה פשוט. זה לא בלי ספיצטיק, זה לא זקן מזיע, זה לא כיפה דהויה, זה לא יורק עליך ברחובות רבי עקיבא, פי צ'י תעבר צ'י יו יו מו, לא, זה לא תשובה. תשובה זה פשוט. אתמול פגמתי בעיניים, אחר כך הבנתי מה עשיתי, התחרטתי על זה שפגמתי, התוודדתי מול השם, אבא, איך הייתי מסוגל? בעיניים האלה שאתה לוקח לי אותם כל לילה, אתה פותח את העיניים האלה בלילה בשמיים, ודן אותי לפי המראות שלי, אדם בלילה הוא עיוור. עם הבת שלי שמקודם באה לחבק אותי כפר עליה, תבוא עכשיו אליי באמצע שינה, ותפתח את העין שלי מתוך שינה, תגיד לי, אבא, אבא, איזה אבא, אבא ישן. והיא תגיד לי 100 פעם, אבא, קומו, היום בבוקר היא עשתה לי את זה, כן? ישנתי אצל הבת שלי בירושלים, ובבוקר היא רצתה לה, זאתי עושה השכמה כמו התרנגולת בן פורת יוסף. זאתי בן פורת על העין, אם אתה ישן לידה, אתה קם עם שברים בעצמות. כן, מה זה איגור, הלילה הזה, מכל הלילות, שבכל הלילות, אני באתי בלי צלעות בצד ימין בן פורת. ובבוקר אבא, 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 אבא לא כאן, אבא ישן עדיין. אבל אם היא הייתה לוקחת לי את העין ופותחת לי בזמן שאני ישן, האם הייתי רואה אותה? למה לא? לא, אדם שהוא ישן, עוד לא חזרה נשמתו לגופו. האם העין רואה מתוך שינה? שהנשמה חוזרת בבוקר, האם העין מתחילה כן שוב לראות? זאת אומרת, שמה היינו בלילה? עברים. מה מברכים בבוקר? ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם, פוקח עברים. זאת אומרת, בלילה היינו עברים, אז איפה היו העיניים? אומר המדרש אצל הקדוש ברוך הוא להעיד מה הם ראו כל היום. אחרי 120, כל מה שראינו כל היום, יראו לנו ביום הדין, וגם יראו לכולם מה ראינו. שהגיהנום הוא בושה. שממה שראינו מראים לכולם שנתבייש במה שחשבנו שרק אנחנו ראינו. אז רגע, אני לא רוצה להתבייש אחרי 120. אז מה אני צריך לעשות? תיקונים? רב שיתקן אותי? מה, הוא פנצ'ר מאחר? מה אני צריך לעשות? אומר רבנו יונה בן גרונדי בשערי תשובה, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, אומר את התורה הקדושה בכמה וכמה מקומות, התנ״ך, זוהר הקדוש, כולם אומרים, תשובה היא דבר פשוט, והיא נעשית על ידי עזיבת החטא. זאת אומרת, אני עוזב את החטא. אני מהיום לא פוגם בעיניים. אני מתוודה מול השם. אבא, אני מתוודה, לא משקר אותך, ראיתי. יצר הרע עבד עליי. אני הסתכלתי. אבא, סליחה.
ואז אני גם מתחרט, אבא, אני מתחרט חרטה גמורה, איך יכולתי לעשות דבר כזה? ולאחר מכן אני מקבל על עצמי קבלה לעתיד לא להסתכל יותר. זאת תשובה שלמה על כל דבר בעולם. מתי אתה נקרא בעל תשובה? מתי שיש לך הזדמנות לראות? ואתה אומר לא, אני לא רוצה לראות. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה לא חוזר בתשובה, עכשיו אתה נקרא בעל תשובה. על מה אתה בעל תשובה? על חטא העיניים. מתי התשובה שלך הופכת להיות כבר בעלת זכויות, שאתה כבר נקרא לא חוטא בעיניך, למרות שחטאת 40 שנה? מתי שאתה מלמד אחרים לא לחטוא? שאתה כבר הופך להיות עושה תשובת המשקל, אז כל מה שחטאת והצטערת והתחרטת נמחק לך. עכשיו אתה יכול להפוך את האבונות האלה לזכויות, איך? תלמד אחרים ותהיה זכאי. זה נקרא חוזר בתשובה, בעל תשובה. ואני אחדש לכם, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. מי אמרנו מקודם שהוא צדיק גמור? מי שלא חטא. שאל אותי מישהו, שאלה יפה. אז מה עדיף להיות, צדיק גמור או לחטוא ולחזור? הוא אומר, לפי מה שאני אומר, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים לא עומדים. אמרתי לו, נכון. אומר לי, מה עדיף? אמרתי לו, תראה, אני לא אומר מה עדיף. אני אומר לך מה התורה אומרת. ואני אתן לך את זה במשל ונמשל. כי יש פה הרבה אנשים שפגמו בכל מיני פגמים. בנידה, זר על בטלה, חילולי שבת, אדם לחברו, פגם העיניים, פגם הברית, לשון הרע. מיליון ואחד פגמים, עבירות שעברנו. ומה אמרנו? שאדם עובר עבירות, מה קורה לו? הוא מתרחק מהשם, עובר מעבר, נכון? הוא עוזב את המקום הקדוש, את המקום החם, את החלק שלו ממה ששייך לו בקדושה. הוא עוזב, לפי הזוהר, אדם שעובר עבירה, אוטומטית הקדוש ברוך הוא לא מסתכל, לא מתבונן, לא שומע אותו. מה צריך לעשות כדי שישמע אותו השם? מיד לעשות תשובה. תשובה עושים בדקה, מהלב. לפעמים 10 דקות, לפעמים שעה, לפעמים יום. אבל תשובה זה, אבא, אני בלב שלם אומר לך שאני לא אעשה את זה יותר. אבא, אני מתחרט ואני מתוודה איך עשיתי. ואבא, אם יבוא לי תקלה כזאת עוד פעם לעשות אותה, לא תצא תקלה, אני לא אעשה את זה. עצם זה שאתה רוצה, ואתה אומר, אבא, יבוא לידי הניסיון ואני אעמוד בו, ואתה מתחרט ובוכה על זה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מבחינתי בעל תשובה. יבוא הניסיון, עמדת בו, אשריך. לא עמדת בו, תעשה עוד פעם תשובה. מה, ככה כל החיים? לא, לא, חס שלום, לא שאתה מראש אומר, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב. שאתה אומר לעצמך, אבא, אני לא אחטא, אבל חטאת, קום. אם בלב התכוונת לא לחטוא, זו תשובה שלמה. זה שנפלת עוד פעם וחטאת, אנחנו בני אדם. תחזור. מתי? שנייה אחרי. למה? כי עכשיו אתה עם חולצה לבנה חדשה. חזרת בתשובה, אתה חדש. עולה לקדוש ברוך הוא לשמיים? טהור. באמת? כן. מה? בלי שום תיקונים, שום רבנים, שום קמאות, שום בבות, שום כלום, כלום, שום. כל מה שאומרים לכם היום. תיקון כזה, תיקון קרה, תיקון נידה, תיקון נשת איש, תיקון, תיקון. אמא שלו צריכה תיקון. הוא צריך תיקון, הכלב הזה. בין קוראים לו רב, בין קוראים לו ערב רב. תאמינו לי, הרבנים האלה, אלה שעומדים בצמתים הערב רב, טובים מהרבנים האלה. ואין יותר גרועים אלה שעומדים בצמתים ומפגינים, תאמינו לי. ואלה הרבנים גרועים מהם. כי הם מתאים את ישראל ודוחים את ישראל מלעשות תשובה קלה ופשוטה. והם לא טובים מרבנו יונה, ולא טובים מרמב"ם הקדוש, הם לא טובים מהם, הם לא חכמים מהם, הם לא קדושים מהם. והם כותבים שתשובה עושים בדקה, אבל מהלב. זאת אומרת שלחזור בתשובה זה זכות, זה חובה. זה בשביל העולם הזה והעולם הבא. בשביל היום, בשביל אתמול, בשביל מחר. אז במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים לא עומדים שם, זה לא אומר שלך תחטא ותחזור בתשובה. זה אומר שאם חטאת, תפסיק. זה יותר גדול, כן, איך אתה יודע? היה מלך אחד, שהיה צעיר וחזק, והיה לו איש יינות, שהיה אוהב יינות,
ויום אחד בא למלך עם קנקנים של יין ואמר לו, מלך, אהוב אתה בעיניי ויקר לי. הנה לך בקבוקי יין משובחים שטעמם טעם אדם הראשון בגן עדן. זה הטעם של גן עדן, אתה תטעם את זה, אתה לא פה. אמר לו, תודה לך, הביא לו בקבוקים. באמת שאתה המלך טעם, באמת גן עדן, בן פורת יוסף. יום אחד, עברו השנים, הילדים גדלו, שאלו אבא, מה זה? אמר להם, תראו, בקבוקי אלה, בקבוקי יין מיוחדים, טעמם גן עדן. אמרו, אבא, ולמה הם כאן? אמר להם, השארתי לכם אותם כירושה. אבא, באמת? כן, אני רוצה שתהיו בגן עדן. ומה? אמר, אני אתן לכם את זה במתנה, בתנאי, שלעולם לא תפתחו אותם. אל תתאמו מהם, אל תשתו מהם, שהגדולה שלכם יהיה לשמור עליהם. סגור, אבא? כן, זה סגור, לא לפתוח. זה הבקשה שלי. שמרו על הבקבוק. למה? למה אני אתאב לך, אמר? יהיה לך טוב, תשמור. הביא לבן הראשון, לבן השני, לבן השלישי. אומרים, רבותינו עברו השנים. כמה שנים, רבי יצחק? ויום אחד האבא הזה נופל על ערש דווי. נפל למיטה, למשכב. אמרו לו, מלך, מלך צריך לרשת יורש. ומי היורש? אמר לו, מי אם לא בניי? אמר לו, ומי מבניך? אמר להם, אמר לו, קרא להם, אבחר אחד מהם. קרא לשלושת הילדים, אני אבחר אחד מהם. נכנס, איך שהוא נכנס, הבן הראשון הגיע, השני הגיע, השלישי הגיע. אמר לראשון, כנס אליי בני. אמר לו, בני היקר, אמור לי, יין אשר ברשותך שנתתי לך, מה עשית עמו? אמר לו, אבא, האמת, הבאת לי יין, אמרת לי גן עדן. אמרת לי, אין כמו יין הזה, אבא, שיבחת את היין, אמרת לי, אבא, האדם הראשון שתה כזה יין, אבא. אבל אמרתי לך, אל תשתה. לא עמדתי בזה, אבא. מה עשית איתו? פירקתי אותו. לא נשאר, איך ישאר, אבא? טוב, צא. אבא, אל תיכעס, מי כועס? צא. כנראה, השני נכנס, אומר לו, בני, יין אשר נתתי לך, טעמו גן עדן, טעמת? ככה אתה מכיר אותי, אבא. אמרת לו, לנגוע, לא נגעתי. לא נגעת? מה פתאום, אבא, מה? אבא אמר לו, זה לא. לא שתית? אמר לו, אבא, לא פתחתי. תראה לי את הבקבוק. אבא, אני... הלך, הביא את הבקבוק סגור, נעול, חתום. גן נעול, אחותי, קלה. שתבח שמו לעד. אמר לו, צא, אמר לו, אבא, מה, לא בסדר? אמר לו, מצוין. קרא לשלישי, נכנס לשלישי, אומר לו, בני, תגיד לי, יין אשר הבאתי לך מטעמו גן עדן, טעמת? אומר לו, אבא, אמרת לשמור, לא לפתוח, אבא זה, אבא. אמר לו, מה, טעמת או לא? אמר לו, אבא, אני חייב לספר לך. שבאתי אליך, הבאת לי את היין, אמרת לי, גן עדן, טעם של אדם הראשון. אבא, אתה יודע, זה יצר קשה, אבא. לא יכולתי לא לטעום. אומר לו, ואומר, אבא, טעמתי כוס. אמא לב, ואבא, לאיזה אבא, גן עדן. אומר לו, מה עשית? שמתי עוד כוס, אבא. אומר לו, ואיך היה? אומר לו, אמא, אבא, גן עדן. ומה? אומר לו, ונזכרתי שאמרת לא לגעת, סגרתי. אומר לו, ומה שסגרת, מה עשית? אבא, לא נגעתי. אמר לו, צא. אמר לו, מה, אבא, אתה כועס? אמר לו, צא, בני. קרא לשמה שלו, אמר לו, האחרון שהיה פה, זה יירש אותי. אמר לו, למה? אמר לו, הראשון לא הקשיב. גמר את הבקבוק. יעני, אין לו חלק, הוא לא יכול לחזור בתשובה, אין לו מה לחזור. הלך הבקבוק. השני צדיק גמור. זה לא נגע בכלל, הוא גם לא יודע מה הטעם. השלישי טעם את הטעם, יודע את הטעם, ועצר. זה אני רוצה אותו. אדם, רבי יצחק, שטעם את הטעם, שיודע מה הטעם, יודע מה הטעם המתוק של התאווה, והוא עוצר אותה, והוא גומר איתה, והוא סוגר אותה, אומר השם אותך אני רוצה. לכן במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. הם לא מכירים את הטעם. אם היו מכירים, הם היו משתגעים. אנחנו מכירים ועזבנו. זה ההוכחה למקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם.
מי רוצה שנחזור בתשובה? הקדוש ברוך הוא. בוא אליי, בוא אליי חיים שלי, בוא, בוא. בוא, בוא, בוא. בוא. כמה זמן לא ראיתי אותך. מה הכפרה עליך, מה? איפה נעלמת לי? מה החיים שלי? איפה נעלמת לי? חיים שלי. איזה קול יש לו? אימאלה. איזה קול יש לו? כן, תכף ננצל אותו קצת. מי רוצה שנחזור בתשובה? הקדוש ברוך הוא. איפה הוא כותב את זה? 3 פעמים ביום. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, הרוצה בתשובה. לסיכום השליש הראשון, בעניין התשובה. תשובה אמיתית זה לא חיצוניות, כיפה, זקן. זה מטאפורה יפה להראות שאני בעולם התשובה ואני חזרתי. תשובה אמיתית, אבא, אני טעיתי, אני חוזר בי. וכמה שיותר מהר, אפילו רגע אחרי עבירה עושה, ויטב לו. מטיב לעצמו, למה? אני יש לי עכשיו חולצה חדשה. נשפח לי עכשיו פה קטשופ. הייתי בטורקיש. אני אהיה עוד שנייה בטורקיש. אכלתי שם בטורקיש גריל אצל דוד המתוק. נשפח לי פה קטשופ. אם אני אשאיר את הקטשופ על החולצה שבועיים, נשים, קל לחבס או קשה? אם באותו רגע אני מהר ינקה עם מגבון, קל או קשה? ואז כמעט יעבור הכל, בכביסה יעבור מהר. ואם אני אשאיר את זה 4 חודשים? אתם כולכם, מה זה מחפשות בן פורת יוסף? רואים עליכם, מה אתם, מה זה מיומנות? קצת פרי עובר. שתבח שם עולד. רואים שעכשיו עשית 7 כביסות, כן? מה אתם מעידות? שככל שהכתם נשאר יותר זמן, זאת אומרת קשה יותר לנקות. זאת אומרת, אדם שעבר עבירה מיד יעשה תשובה. גם לעולם הזה, ושמא ייפטר בלילה, נפטר מתוך תשובה. כי אף אחד פה לא יודע מי יקום בבוקר. אף אחד פה לא יודע אם נקום בבוקר ומה יקרה בבוקר. אבל כתוב שוב יום לפני מיטתך. מי יודע מתי המיטה שלו? לכן, היה לי חשוב להבהיר מאוד, קודם כל, בשליש הראשון איתכם, את עניין התשובה, אור יהודה. מה זו תשובה? תשובה זה לא מילה גסה, תשובה זו מתנה, תשובה זו זכות. בעולם שלנו תשובה זה גם חובה. למה? למה זה גם חובה? אור יהודה, מי שחוזר בתשובה ונפטר מתוך תשובה, האם יש לו חלק בעולם הבא? האם יש לו חלק באלוקי ישראל? האם הוא הולך זך וטהור למקום שכולו טהרה וטוב? כן. מישהו אמר לי שתשובה זה רק לעולם הבא. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם שתשובה זה גם לעולם הזה, בעיקר לעולם הזה. ואני אסביר למה. שגבר מתחתן עם אישה בעלת תשובה, אני לא אומר נראית דתייה, אני לא אומר חציות וסגור ואסוף, לא, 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 לא. אני מדבר על בעלת תשובה אמיתית. שבעלת תשובה אמיתית הולכת לפי דרך השם התורה. האם היא מסוגלת להרים עיניים על מישהו חוץ מעליך, כן או לא? לא אמרתי, אל תשפטו אותה לפי המראה שלה. אני מדבר על אחת שחזרה בתשובה, באמת. אני שוב אומר, היא לא חוזרת בתשובה, היא בעלת תשובה. מה ההבדל בין חוזר לבעל תשובה? חוזר בתשובה, הוא חוזר בו ממעשיו, הוא שב להשם. בעל תשובה, השם ניסה אותו ממה שהוא חזר, והוא לא חזר לאבונו, הוא נשאר של השם, זה בעל תשובה. זה הבדל גדול. אני עכשיו בא לאיזה שטח, רוצה לקנות את השטח. כל יום בא לשטח, השטח שלי? אבל אני בא כל יום. טוב, אני משקיע את השטח. 0.5 דונם, הוא שלי? שמתי גדר, הוא שלי? אני באתי, התנחלתי עליו על השטח, הוא שלי? אפילו נרדמתי בו, הוא שלי? ישנתי עליו, הוא שלי, אבל שקניתי אותו, למי הוא שייך? אדם שקנה, הוא נקרא בעל תשובה. אם אני קניתי את הדבר הזה, הוא בעל, אני הבעלים עליו. מתי אתה הבעלים עליו?
שאתה לא עוזב אותו, הוא שלך. הוא רק שלך. זה בעל תשובה. עכשיו, שגבר מתחתן עם אישה בעלת תשובה, בעלת תשובה תקלל את בעלה? למה? היא בעלת תשובה. מה התורה אסרה? לא לקלל. עכשיו נגיד ובעלה פגע בה. האם היא תעניש אותו על זה ותחזיר לו, תתנקב ותנתור? למה? מה כתוב בתורה? לא תיקום, לא תיתור. בעלת תשובה לא נוקמת ונותרת. הלאה. בעלת תשובה אמיתית שלומדת מוסר ויש לה ערכים, ערך, שבעלה חוזר הביתה. יתקבל אותו עם פרצוף חמוץ או עם פרצוף מתוק? למה? כי התורה מלמדת, הגמרא אומרת, כשאישה צדקת, מה דרכיה, מה דרכה של אישה צדקת? כשבעלה חוזר מעבודה לומר לו, שעבדת היום בשבילי. אבל לא של אישה צדקת, הוא חוזר הביתה, מה היא אומרת לו? לא, מה היא אומרת לו? מה הבאת לי? כן? או שמה? אתה כבר בדלת רוצה לחזור לעבודה. אתה מוכן לעבוד אצל הבוס ולא לראות אותה. בעלה תשובה, שבעלה חוזר הביתה, מה היא אומרת לו? אתה מסריח, אתה מזיע, אתה עייף בשבילי, אני יודעת. כנס. זה בעלה תשובה. בעלה תשובה, אם מסתכלים עליה ומפלרטטים איתה, היא לא אומרת לבעלה, הוא התחיל איתי. היא המפגרת. איך היא מתנהגת? איך בעלה תשובה מתנהגת לאחד שמפלרטט איתו, מתחיל אתה מסתכל עליה? תוריד את העיניים. אל תדבר אליי ככה. אני לא חברה שלך. אל תדבר איתי. אני בת ישראל. תכבד. זה בעלת תשובה. בעלת תשובה שיוצאת מהבית, לא יוצאת שכולם מסתכלו עליה. היא יוצאת בהבנה אחת, רצון אחד, שרק הוא יסתכל עליה. תזכרו את זה. מי שכולם מסתכלים עליה, זאת אחת שיש אחד שלא מסתכל עליה, ובעלה יסתכל על כולם. אבל מי שדואגת שלא יסתכלו עליה, ורק אחד יסתכל עליה, בעלה יסתכל רק עליה. תזכרו את זה. תזכרו את זה. אם את יוצאת החוצה ודואגת שלא יסתכלו עלייך, יש אחד שיסתכל עלייך. ובזכות אחד שיסתכל עלייך, כי אף אחד לא מסתכל עלייך, הוא ישלח לך אחד שיסתכל רק עלייך. אבל אם את אחת שכולם מסתכלים עלייך, יש אחד שלא יסתכל עלייך, והוא ישלח לך אחד שיסתכל לא רק עלייך, אלא על כולם. תזכרו את זה. בעלת תשובה? זה מישהי שבעלה יכול לנסוע לשנה, שנתיים, נכנס לו להיכנס לכלא. בטח, בלב, בעלה. זאת בעלת תשובה. התחתנת עם בעל תשובה אמיתי, עם צדיק אמיתי, ירא שמיים אמיתי. אחד שירא שמיים באמת יש לו מידות טובות, יש לו נתינה, יש לו חמלה, יש לו רחמים. היום אנשים מתייחסים לאנשים שלהם כמו ערבי. כמו ערבי, עשתה טעות אחת, זהו. הלך הבית. היא בלי כוונה, בלי כוונה, בלי כוונה. בסלט שהוא כל כך אוהב, בלי כוונה. בלי כוונה היא שמה לו במקום קשיו, שמה לו פיסטוק, הלך הבית. ערבי. לא, לא ערבי חסד, כיוון אני לא מכיר, יש ערבים חברים טובים שלי, אוהב אותם. הכוונה ערבי מחבל. להתחתן עם דבר כזה, זה השם ירחם, זה לתלות את עצמך. כן, הכוונה שאני אומר לחזור בתשובה, אם זה משתלם או לא, ודאי שכן. למה ודאי שכן? בוא אני אתן לך, רבקה, בוא אני אתן לך דבר שאני רוצה שתעני לי עליו, בסדר? אבל תעני בכנות, אל תתביישי. אני מכיר אותך מהשיעורים שלי, ברוך השם, ראש על הכתפיים. תגידי לי את האמת. אני מדבר על כלל, לא על פרט. אל תוציא לי ילד פה, ילד שם. בכלל. ילדה בת 10 בעולם תורני. וילדה בת 10 בעולם לא תורני. מי יש לה יותר כבוד לאימא שלה? תורני. מי יותר עושה כבוד לזקנים? תורני. מי מלמדים אותה יותר מוסר? התורני. אם עכשיו יש ילד מסכן, בן תורה, או ילד מסכן, חילוני, למי יש יותר קלות לגנוב? לא כי הוא לא מסכן כמו החרדי או פחות מסכן. לא, חס שלום.
כי הוא לא יודע מה העבירה של לגזול. אבל ילד תורני שמלמדים אותו מגיל א', מכיתה א', מגיל אפס, לא תגנוב, לא תגזול, אל תיגע מה שלא שייך לך. גם אם הוא הכי מסכן, הוא לא גונב. זאת אומרת, ילד, בן אדם, ילד בתשובה, ילד דתי, הוא ילד שפחות מסתבך, פחות מסובך, פחות מתוסבך, וכו' וכו' וכו'. וילד שהוא חילוני, הוא, אני שוב אומר, אני מדבר על בעל תשובה ועל רחוק מתשובה. אז קחי בחור בן 15, יושב לומד תורה, עוזר לאישה זקנה, מניח לחבר תפילין, מכבד מבוגרים, הוא יושב בתורה האמיתית. לא רק נראה, הוא באמת בן תורה. וקחי מצד שני בן 15 בלי תורה. כל היום מעשן, במקרה הטוב גרס, כל היום מחפש בחורות כמו איזשהו, לא יודע מה, לאכול כל היום בשר חי, כל היום מקלל, רב, חושב שהוא איזה הוגו, הבוס הזה. דמיונות. זאת אומרת, איך שלא תסתכלי, לחזור בתשובה, זה גן עדן פה. זה משתלם פה. זה נחת פה. בלי קשר לעולם הבא, רבקה, בעולם הזה. עזבי, עכשיו עזבי, עזבי, נשאל שאלה פה את הגברים. אנחנו עוברים ניסיונות לא קלים בחיים. אדם שהוא חוזר בתשובה באמת, אורי אביעד, חוזר בתשובה באמת, בעל תשובה אמיתי, ועובר עליו ניסיון, למי יותר קל להתמודד? עם אחד שהוא בעל תשובה או עם אחד שהוא רחוק מהשם? למה? כי בעל תשובה, החיות שלו זה אמונה, זה ביטחון. זה, גם אם לא הכל טוב, הכל לטובה. זאת אומרת, אישה רווקה בת 35, שלא התחתנה, או התחתנה והתגרשה, ואין לה עדיין ילדים ובעל. אם היא חילוניה גמורה, היא ממורמרת, היא מתוסבכת, היא עצובה, אבל אם היא בעלה תשובה אמיתית, שחיה עולם תשובה, חיה אמונה, חיה השם, חיה הכל ממך, גם אם לא הכל טוב, הכל לטובה. חיה את הקדוש ברוך הוא, גם בגיל 40 התחייך. למה? כי היא בעלה תשובה. בעל תשובה זה שלם בעבודת השם. בעל תשובה זה אחד שיודע, אני בעלים על מה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי שיש לי. לכן, אם מסתכלים על העולם הזה, אז גם בעולם הזה שווה, כדאי, במיוחד בדור שלנו, חובה לחזור בתשובה. למה חובה? כי אני לא חושב שיש פה אחד שהיה רוצה לגדל את הבת שלו שהולכת למועדונים ודיסקוטקים. לא חושב שהיה פה אחד שהיה רוצה שהבת שלו תטייל במועדונים, במקום של פריצות, זנות, עריות, מטרידנים, אנסים, מוכרי סמים, נותנים בחינם כדי לאנוס לך את הילדה. אם היא הייתה חוזרת בתשובה, אז המקומות בילוי שלה איפה היו? בתי מדרשיות, שיעורי תורה של רבניות צדיקות, אין הרבה, אבל בודדות שיש, שתבח שם מולד. איפה היה המקום שלהם? איפה היה המקום שלהם? מקום של תארה, של שמירה, של מוסר, של קדושה. ואז הבת שלך, הסכנה הכי גדולה שהייתה יכולה לקרות לה, זה שהיא עוברת במעבר חצייה. כי היא בעלה תשובה. זאת אומרת, להורה פה שיושב, הוא צריך ללכת הביתה אחרי השיעור הזה ולהתפלל להשם. אבא, זכה את ילדיי שישובו בתשובה. זכה את בניי ובנותיי שיחזרו בתשובה. כי ילד שחוזר בתשובה אמיתית, אור יהודה, אם אמא שלו אומרת לו מילה, הוא סותם. הוא שותק. הוא לא מתחצף. הוא מכבד. אצלו אבא ואמא אלוקים. אבל מי שלא חוזר בתשובה שלמה, או אמיתית, או לא חוזר בכלל, אז אצלו אבא ואמא זה כספומטים. זה הורים שרק לתת שקלים, ולפעמים גם אשראים ודולרים. אבל מי שבעל תשובה אמיתי, אז אבא ואמא אצלו שווה אלוקים. בתנאי שהוא בעל תשובה. אז בין הורים לילדים, לכו אחרי השיעור תתפללו שהילדים שלי יצאו צדיקים. שיהיו בעלי תשובה אמיתיים. כי ילד בעל תשובה, ילד שחוזר בתשובה, הוא יעשה לך כבוד. הוא לא יירק עליך, הוא יהיה לו הכרת הטוב. תקנה לו חולצה קטנה באורבניקה, והוא ייתן לך 400 פעמים נשיקה ביד. קח אותו למסעדה, או לאיזה בית קפה ב-30 שקל, ועל אייס קפה הוא 20 פעם יגיד לך תודה. זה נקרא בעל תשובה, שיש לו קרבה להשם, גדולה וקרובה ואמיתית ויצוקה, ושאתה קרוב להשם, יש לזה שני תנאים. שאתה טוב לו וטוב להם. אם אתה לא פוגע באף אחד, ואתה גם לא פוגע באחד, אתה שייך רק לאחד, ואתה בעל תשובה.
זאת אומרת, אור יהודה, איך שלא תסתכלו על זה. אני באמת לא יודע איך הגעתי למצב של שני שליש שיעור תשובה. אבל בשני שליש שיעור הזה, אני מקווה שלפחות היום, ב-40 דקות ביחד, למדנו שלושה דברים עיקריים. השם רוצה שנחזור בתשובה, מחכה שנחזור בתשובה, מוכן לתת כל סכום שנחזור בתשובה, כי מי שחוזר בתשובה, השם מזכה אותו לגן עדן בעולם הזה, וגן עדן בעולם הבא, ויש לו חלק באלוקי ישראל ולעולם הבא. ויותר מזה, אם אתם תשאלו את עצמכם שאלה אחת, כמה הקדוש ברוך הוא מוכן לשלם כדי שנחזור בתשובה, זה חלק מהשיעור שלי ביום חמישי באשדוד, על מעלת זיכוי הרבים, שיעור חדש שאני מכין אותו לקראת יום חמישי הקרוב באשדוד. אז כמה השם מוכן לשלם? אני אקח את, אני לא מכיר פה את, את השמות של אנשים, אני אקח את, את רבקה. רבקה, כמה ילדים יש לך? שלוש בנות. אם חס ושלום לוקחים לך ילדה אחת לשבי בחמאס. מתאבדת. טוב, אומרים לך, תשלמי בכסף, כמה את מוכנה לשלם? קולון? האם... איך? את עצמך את מוכנה. ואם אני אומר לה ללכת להשתעבד כל החיים, לקחת הלוואות כדי להחזיר אותה, את לוקחת? בוודאי. יש לך שלוש בנות, ואם יהיו לך שישה בנות, שש בנות, יהיה לך יותר קל? אם נחטוף אחד? לא? טוב, אז 60 בנות. טוב, 600. לוקח רק אחד, לא יותר. טוב, 6,000. מה לא? לא 3, 6,000. אז את מוכנה לשלם כל סכום? מוכנה למות? להשתעבד? להישאר בלי כלום? למה? יפה מאוד, יפה מאוד. זה הבנות שלך. רבי יצחק, אותך אני מכיר פה ואתה מהמבוגרים שאני מכיר פה. חס ושלום, לוקחים לך ילדה אחת. אתה מוכן לשלם כל סכום. לא לגור בירושלים. לא לגור שם איפה שאתה גר, השתבח הבורא. לגור במלונה של כלב על הספסל אתה מוכן, נכון? אני לא טועה. כל סכום אתה מוכן לשלם? כל סכום. למה? עד הילדים. רבותיי, כולנו הילדים של הקדוש ברוך הוא. גם הוא מוכן לשלם כל סכום שנחזור בתשובה. כל סכום שנשוב אליו. כל סכום שנחזור לשולחן שלו. אומר המדרש, היה אבא ל-12 ילדים. וזה ההוכחה מי יותר גדול, בעל תשובה או צדיק גמור. האבא הזה הוא לו 12 ילדים. וכל הילדים היו סביב שולחנו, רק היה אחד שלפני 30 שנה עזב את הבית, עבר לתאילנד, עבר לאונולולו, לשמולופולו, עשה רסטות, גידל גבות, בן פורט יוסף, היה לו תיק קטן, בן פורט, כן, כן, לא יודע מה נכנס שם, לא משנה. היה לו תיק קטן, גם שכל קטן עזב את הבית. האבא שנים חיפש אותו, נלחם עליו, לא מצא אותו. אחרי 30 שנה כבר הילד, אבא התייאש, הילד כבר עבד, עבד הקשר. מתוך 12 הילדים, אורי, משה, תקשיב חיים שלי, כל ה-11 סביב אבא בשולחן. והיה חג, ובחג הזה, אלוני, כולם סביב האבא. ופתאום, אחרי 30 ומשהו שנה, דפיקות בדלת. אחד הילדים קם, פותח את הדלת, יוסי. אמר לו כן. יוסי, זה אתה? אמר לו כן. יו! אבא שומע, אומר לו כבר, מבוגר, אומר לו, מי זה? מיכאל, מי זה? אומר לו, אבא, אתה לא מאמין, יוסי חזר. הלאה, פה אני עוצר. כל מי שנמצא כאן, אתם, אם הייתם האמא של יוסי או האבא של יוסי. בסדר? אין פה מישהו שהוא היה פעם מישהו, נכון? כאילו מישהו... לא יודע, היום צריך לחשוב על זה. שלא תשב פה מישהו שהייתה מישהו, או מישהו שהיה מישהי. לא משנה. לא יודע, כבר היה, מה היום? הייתי באיזה ישור שלי, בא מישהו, אמר לי, וואלה, דיברת במקום, רבינו. אמרתי לו, אה? כן, אני לא יהודי.
אמרתי, טוב שלא דיברתי נגדם. אלא, הם חסר אותי, רק זה חסר לי, בן פורן. לא, אבל אני אוהב את כולם, משתבר שמולד. כשאני מדבר על ערבים בשיעור שלי, זה נגד מחבלים. כן, חס שלום. שלא יורידו אותי סתם. הלאה, תומר יצחק, לידור, אתה מה היית עושה בתור האבא? ילד אחרי 30 שנה בפתח הדלת, תגידו את האמת, מה אתם עושים? אני אתן לכם אפשרויות, עזבו, מבחן אמריקאי. אחד, קם אליו, שתיים, מחכה שייכנס, שלוש, קם אליו ומחבק אותו, ארבע, קם אליו ומנשק אותו, חמש, קם אליו ומנשק אותו, בוכה ונמרח עליו. מה התשובה? חמש. יופי. הלאה, עשה אבא את מה שאמרתם, קם אליו, חיבק אותו, נשק אותו, נמרח עליו, בכה לו, התרגש. הלאה, מה אחרי כל זה? אחרי 30 שנה שעזב אותו. אומר לו, אחד, עכשיו הבנתי שחזרת, טעית, איפה היית, יוצא עליו, שתיים, מעיף אותו, שלוש, מכניס אותו, ארבע, מכניס אותו עם חיבוק ובדמעות. מה התשובה הנכונה? ארבע, אשריכם, אשריכם. הלאה, איזה תשובה, בן פורת, התקדמת אני רואה, בן פורת יוסף. הלאה, שאלה שלישית ואחרונה, כשהוא מביא אותו לשולחן, איפה הוא ישים אותו? ממולו, בצד, לידו, או על הברכיים שלו? על הברכיים שלו, אשריכם. ורק תענו לי למה. הרי 30 שנה הילדים האלה ישבו לצדך. אז מה קרה שהם לצדך ומולך וזה עליך? אומר השם, כי זה חזר אליי. ומי שחוזר אליי יושב עליי, לא לידי. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אביטל לא נמצאים שם. הקדוש ברוך הוא מחבק את מי שחוזר אליו, למה? אתה חזרת אליי. והמילה תשוב נמצאת בכמה וכמה קורות, במיוחד שכתוב תשב אנוש עד דקה, מה זה עד דקה? הדכדוכה של נפש. אפילו שאתה בסוף שלך, אתה אומר, אבא, אני רוצה לחזור אליך, אני מקבל אותך. על אחת כמה חומה שאנחנו פה. קהל קדוש ויקר שלי, אור יהודה, רציתי לדבר על שבת היום שני שליש, נראה לי שאני לא אדבר אפילו על זה שנייה אחת. אבל היה לי שיעור כזה מתוק איתכם על החזרה בתשובה, ועל תשובה, על חוזרים בתשובה, על למה לחזור בתשובה. והאמת, אני כל כך שמח שדיברתי על זה כאן, שכנראה את עניין השבת, אני אדבר על זה מחר בדימונה, ואני אשאיר לכם את זה לראות במסכים, למי שיש, למי שאין עדיף, את השיעור על שבת. אתם כבר תראו בפעם הבאה שנדבר על זה, מחר בדימונה אתם תצפו בזה. אז אני שמח שדיברתי על עניין התשובה. למי שיש שאלות, אחרי 45 דקות של השיעור הזה על עניין התשובה, על כל מושג ומושג, כל שאלה ושאלה בעניין השיעור, בבקשה, אקשן, סתם. כן. רוצה עצה של אמא לקחת? כל יום שיעור תורה שעה, כל יום שיעור תורה שעה, שמדבר על מוסר, ערכים, צניעות, קדושה, תארה, כמה שיותר להתקדש, כמה שיותר להצטנע, כמה שיותר להיתאר. אם אנחנו נשמע כל יום כמה אישה צריכה להיות קודם כל צנועה, קדושה ותאורה, כל היתר, תפילות, וכל היתר יבוא עם הזמן. הלוואי תשמעי כל יום שעה, שעתיים מוסר, ובזכות המוסר הזה הקדוש ברוך הוא יזכה אותך להתפלל, לעמוד, להתפלל בעמידה, וגם בעזרת השם לשבת בנחת כל החיים, אמן. כן, שאלה, רגע, שאלה הבאה, כן, רגע, רגע, כן. ברוך השם. עברתי איראן מאוד חזקה, אם אתה זוכר, ואתה פשוט הוצאת אותי מזה. ברוך השם. ואז אני עוד פעם חזרתי, התחלתי לחזור להיות אני, ועכשיו עוד פעם אני רוצה לחזור, כי אני רוצה להתחזק, זה מה שעושה לי טוב. אני אגיד לך משהו. כל מי שמתקרב כמוך, ובאמת מתקרב, וחוזר בתשובה, הוא חוזר להיות שלם. ברגע שהוא שוב מתרחק,
למרות שאולי קצת נראה שם שהכל כיף וכיף וכיף וקל, זה מאוד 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 מר. אתה מגלה את זה לא באותו רגע שאתה עובר את העבירה או אתה חווה את החוויה. אתה מגלה את זה בסוף בתוצאה של מה שלאן זה מוביל אותך. ובסוף כולם מבינים שיש רק אחד על מי להישען. יש רק אחד שעליו אפשר לסמוך. יש רק אחד שרק איתו אפשר לחיות. בצילו. בצלם דמות תבניתו. וזה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יחזיר אותך בתשובה שלמה. בעצם זה שנפלת וקם, נפלת וקם, השם יקים אותך כמו תינוק, שנופל וקם, נופל וקם, ויום אחד הוא עומד ולא נופל יותר, כי הוא יתבגר. השם ייתן לך תשובה שלמה. שימחת אותי. הלאה, שאלה, רבקה? אם יש אחד מהדברים שהקדוש ברוך הוא, אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא הכי אוהב בדור הזה, זה את האנשים שלא הולכים למקומות לא קדושים. אם את יכולה, רוצה לשמח את השם, ויש לך חתונה מעורבת, אירוע מעורב, מקום מעורב, ואת אומרת, אבא, אני למקום הזה שאתה בוכה ממנו, שכולם מסתכלים על כולן, כולן נוגעים בכולם, כולם רואים את כולם, כולם משתכשכים עם כולם, וכולם מדברים עם כולם ועל כולם. אם את יכולה לא להיות שם ולשמח את השם, אין מה שבדור הזה משמח את השם יותר. השתבח שמו לעד. שימחת אותי. כן, שאלה אחרונה פה, נשים. מה השם שלך? רבקה, אני יש לי רק שאלה עליך לפני שתסיימי. עכשיו את יוצאת מכאן לאילת. מתי קל לך יותר? ביציאה או ככל שאת מתקרבת? זאת אומרת, ככל שאתה יותר מתקרב ליעד, כך אתה יותר מרגיש עייפות וניסיון יותר קשה. גם בדרך לאילת יש הרבה פצצות ותאונות והרבה מאמורות. רבקה, כל הניסיונות מגיעים, את צודקת. כי יצר הרע רוצה למנוע מאיתנו להגיע ליעד. להבדיל מאלת שלשם אין ניסיונות. אבל כי למה? כי שם יש הרבה הרבה עוונות ועבירות. ברגע שיש עבירות ועוונות, יצר הרע נאוכל מהם, נהנה מהם. הרע מקבל מזה טוב. אבל ברגע שאת הולכת לעשות טוב, לרע נהיה רע. לכן ככל שתעשי טוב ותתקרבי לטוב, יצר הרע יעשה פעולה למנוע ממך, כי את משאירה אותו בלי מזון ממך. הוא ניזון מהרע שלך. תראי, לחזור בתשובה אמיתית, אי אפשר לחזור בלעלות 10 שלבים כל שנייה. אני גם לא אומר מהר או לאט. גם אם עושים את זה מהר או לאט, חובה לעשות את זה שלב אחרי שלב. זאת אומרת, אם אני עולה בסולם, שלב, שלב, שלב. בין מהר, בין לאט. אבל שלב, שלב. אם אני אנסה לעלות 4 שלבים... אני אפול באחד מהם ואני אשבור את הרגל. לכן גם שחוזרים, חייב להיות רב צמוד שידריך אותך. חייבת להיות לך רבנית קדושה, תאורה, באמת, שממליצים עליה גדולי הדור, שהיא כבר עברה כברת דרך, לא כל אחת היום שחזרה בתשובה יומיים, נהייתה איזה מפרישת חלה, או עושה שיעורי תורה, ו4 חודשים יש לה כיסוי ראש, היא כבר סיפור אישי, יאללה. חייב להיות מדריך. בטיול כדי ליהנות ממנו, חייב שיהיה לך מדריך טיולים. רוצה ליהנות גם בעולם התשובה? חייב שיהיה לך מדריך לתשובה. וזה הרבנית הקדושה, או רב, מלומד, קדוש, מבין עניין, יודע לכוון. לכל מקום שאתה יוצא, לכל מסע, צריך מלווה ומדריך. בין לטיול, בין לנסיעה. ללכת לתאילנד לבד, אתה לא מוצא את עצמך. אבל אם יש לך מדריך, או למרוקו, אם יש לך מדריך, אתה תראה מקומות שלא ידעת, תגלה דברים שלא ידעת, יהיה לך הכל מסודר וקל ומסורטט עם מסלולים. זה שעושים לך מדריך ליד. מי שרוצה להצליח בעולם התשובה ולהגיע לדרגות גבוהות, עשה לך רב. בסדר? הלאה. מהגברים פה שאלה?
שום תיקון. לגבי התיקון הכללי. תיקון הכללי זה יותר מכל התיקונים של כל הרבנים. תיקון הכללי זה 10 מזמורים של דוד המלך מתהילים, שרבי נחמן ליקט, וזה מי שעושה, אני הבאתי שיעור שלם על זה, מי שעושה צדקה, פדיון, שלא בעצמו עם 5 שקל, 10 שקל, בעצמו, יד החזקה, יד הרמה, יד הגדולה, זה המאות, ילך, מי שעושה לעצמו 5 דקות, פדיון, נותן את הצדקה הזאת למישהו, מקווה, תיקון הכללי, בודדות עם השם, אם נפטר דקה אחרי, אומר רבי נחמן בהבטחה, יש לו חלק באלוקי ישראל, יש לו גן עדן וחלק לעולם הבא. בטח. אבל כשאתה הולך לעשות תיקון אצל איזה רב, אומר לך, היית משת איש, אני אתקן אותך, זה הולך עם משת איש בעצמו. הלאה. אה? לא, הוא לוקח את הנשמה. כן. רבותיי, זה שנגיע לדרגה של להיות בעל תשובה, חוזר בתשובה אחרי הרבה שנים, ואתה באמת בתשובה הרבה שנים, ואתה שלם בכל המצוות והתשובה, ולמרות שאתה שלם ואתה בתשובה הרבה שנים ומשהו תקוע לך, אחרי זה דבר איתי על תיקונים. אתה עם פנצ'ר באוטו, רוצה לעשות, תגיע קודם כל לפנצ'ר מאחר, תקן את הפנצ'ר, אחרי זה נדבר. קודם כל תקן את החוסרים שלך. אתה הולך איתי על בן איש חי? אתה עדיין שבת, לא יודע הלכות שבת. אתה עובר ברחוב בשבת, רואה פלקט של איזה סטנדאפיסט, יו, מוצא שבת פלוני פה. אתה מחלל שבת מדאורייתא. הכוח של העם היהודי זה שבת. כמה שבתות יש לנו בכל החודש? 5? באמא שלך יש לך 35 ימים בחודש? בכל החודש של העם, כל החודש. יש לך 4 שבתות, 4 שבתות. איזה יום זה יוצא היום השבת? איזה יום בשבוע? יום השביעי. 4 שבתות כפול 7, כמה זה? 28, אומרת התורה, כי ישמרה שבת, אל ישמרני, אותי לעולמי עד, בנו ובני. אם מישהו פה רוצה כוח לכל השבוע, זה שבת. אם הוא רוצה שמירה לכל השבוע זה שבת, איך יודעים? 4 שבתות בחודש, כפול 7 שזה יום השביעי, 4 כפול 7, אותיות חפכת כוח. ראיתם פעם כוס שיש בחור? מה לא? אף פעם לא החזקת כוס פלסטיק עם חור? אומרת הגמרא בשבת, יהיה לך ממון הרבה, תהיה לך הצלחה רבה, תרוויח כמה שתרוויח, אבל תחלל שבת, שבת זה כלי ברכה. ובכלי הזה אתה מה עושה בו? מחלל. מה זה חלל? מחלל. חלל, יש חור. פתח את החור, חלל. כל מה שאני שופך לך, אני אשפח מהחור הזה. מאיזה חור של שבת? למה? כי אתה גאון, אתה מחלל שבת. ואתה חושב שזה בעל הנעל, נחלל. וזה רק גרם מהשיעור שהיה צריך להיות פה על שבת. זה יהיה בדימונה. אורי, אתה מחר בא לדימונה עם ליאור נראה לי, בן פורן. אני רוצה להודות לסטס המתוק ולכל עוזריו ותומכיו, שמביאים לי אותי לכאן פעם בשלושה שבועות, חודש גג, כל חודש. אני רוצה להגיד לכם ששבוע הבא אני פה בשיעור מתוק באור יהודה, מתוק מדבש, שיעור מיוחד שהכנתי, אני מחכה לכולכם וכולכן. אור יהודה ב-17 לחודש ביום שני, ברחוב... מרדכי בן פורת 22 אור לישראל. הלאה חבר'ה, לפני שיוצאים, קודם כל תודה רבה שהייתם ונשארתם, תודה למורן גרקין שבזכותה השיעור הזה מצולם, תודה שהייתם. רבותיי, בנות יקרות ובנים, לפני שיוצאים דקה, יש לי 3 דברים להגיד לכם. השלושה דברים הם כאלה: 1, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לכל מטרה, לכל נושא, לכל הקדשה, המספר להזמנת שיעורים זה 052. בסדר. איזה רגע, נבהלתי, זה כמו סחיטה באיומים היה. רבותיי, להזמנת שיעור תורה לכל נושא, הקדשה, לעילוי, לברכה, להצלחה, לכל נושא שתרצו, 052-977-1033. זה לגבי הזמנת שיעור.
לגבי לדעת מתי השיעור הבא באור יהודה או בסביבה שלכם, מי שרוצה, רוצה לקבל פלקט ועדכון, המספר לעדכונים הוא 050-63-222-63. אני אחזור, 0 עדכונים, לדעת מתי נהיה באזור שאתם גרים בו. איפה שאתם גרים, לא משנה, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם, 050-63-222-63. דבר אחרון, אור יהודה, דבר אחרון. אני מודה לכם שהייתם, ואני מקווה שתבואו ותביאו אנשים איתכם תמיד, תזכו אותם. אתם לא יודעים מה יצא מהשיעור שהבאתם עוד מישהו. אולי הוא ישנה את כל החיים שלו בזכותכם. אז תבואו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכו ישראל. הוא לפיכך בא עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר קדיש.